מי שהלך קנה גנרטור, כי הוא מפחד מהטילים של החיזבאללה, הוא בסכנה גדולה מאוד. לך תמכור אותו מהר. קור השם, לא דואג מכלום, סומך עליך, אתה תטפל בהכל. לך מחוייך, תראה את הטילים שלהם, תחייך, השם, אני דואג. סום, אתה דאגת לי מיום שנולדתי, אתה תדאג לי היום, מחר ולנצח נצחי. שם היה, הווה ויהיה. הכל אתה השם, אין דבר כזה שאתה לא תדאג לי. לא משנה, יש לך עוונות, אין לך, אני אדאג לך. אבל תן לי את האמון. אתה לא נותן בי אמון, כמו המרגלים, אתה אומר, לא, אותי השם לא יושיע. הקדוש ברוך הוא אומר, וימותו, מוציא את דיבת הארץ במגפה. אתה לא נותן לי אמון, אני לא יכול לעזור לך, אומר השם, לא יכול לעזור לך. אתה חייב לתת בי אמון. אומר רבנו הגר"א, כתוב בגמרא מסכת ברכות, הלל הזקן, היה שומע כל צבחה בעיר, שומע זעקות, טילים, אמבולנסים, מובטח, אני זה לא בתוך ביתי, ברור לי שלצלי לא קרה כלום. שואל הגאון מוילנה, איך אתה יכול להגיד דבר כזה? הרבה צדיקים היה להם צרות. מה, לא היה צדיקים שעליהם אסונות, לא היה להם צרות? מלא צדיקים, מה? כל הגמרא מלא הסיפורים של צרות של צדיקים. וזה, איך אתה יכול להגיד דבר כזה? בטוח שזה לא יקרה בבית שלי. משה רבנו היה לו צרות בבית, כמעט הבן שלומד בברית מילה, אליעזר. איך אתה אומר שלא ילחץ? אני בטוח לא היה לי צרות בבית. איך אתה אומר דבר כזה? אומר הגאון מוילנה. אומר הגאון מוילנה. ומצינו כמה צדיקים שהיה להם צרות בתוך ביתם. אלא צריך לומר, זה באמת ככה פירושו, הוא היה בטוח בשם שלא תבוא לו צרה בתוך ביתו. אין דבר כזה. אותי השם לא יזרוק. ומה שמצינו צדיקים שהיה להם צרות, הכל לפי אומץ הלב וביטחונו על השם.